היה בירושלים שקדן גדול, גאון עצום, קראו לו רב גרשון לפידות זצ"ל. הוא סיפר שכשהוא היה ילד, אבא שלו שלח אותו בפורים עם משלוח מנות למהר"ל דיסקין, ואמר לו שיזכור לקבל ממנו ברכה. שאל אותו המהר"ל דיסקין, מה הוא רוצה שיברך אותו? אמר לו שני דברים, אבל תקשיבו רבותיי, שני הדברים האלו זה שני הדברים הכי חשובים בעולם. ילד קטן ידע להגיד אותם. האחד, שכל החיים יהיה לו חשק חזק ללמוד תורה. והשני, שלא יהיה לו שום חשק אחר בחיים. הדבר ידוע, שאין אהבתו של השם יתברך נקבעת בליבו של אדם כראוי, עד שישגה בתמיד ויעזוב כל שבעולם חוץ ממנה. אנחנו צריכים להפנים את הלשון הזה של הרמב״ם, לעסוק תמיד באהבת השם ולעזוב כל שבעולם חוץ ממנה. ואם אדם יגיד זה מדרגה לנביאים, אנחנו לא מצווים בזה. אומר הרמב״ם, כמו שציווה כתוב ואמר, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך? אין עוד מקום בלב לעוד משהו, זה בכל הלב, בכל הנפש, בכל המאוד, זה רק זה. אין עוד משהו אחר. וזה ציווי. הציווי הזה אומרים אותו בבוקר ובערב, והוא כתוב על התפילין של יד ועל התפילין של ראש. כתוב במשנה במסכת אבות פרק שישי, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. במדרש רבה כתוב שמה, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה בלבד, רק תורה, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה. במה זה תלוי? כמה החשק של הבן אדם זה לתורה ועבודת השם.